מגניב. היי! מה המצב? אז היום אנחנו מדברים, הולכים לדבר על זה, על זה, גם אינסטגרם ובפייסבוק. אנחנו לא מדברים על משקפיים, אנחנו הולכים לדבר על העיניים שלנו. עיניים שלנו ועיניים של הלקוחות שלנו. אז אני יודע שיש הרבה, הרבה פעמים שמעתם את ה-eyeballs, וחשוב שיהיה לכם תקשורת עם הקהל שלכם, ושהם יראו אתכם, וכל מיני דברים כאלה ואחרים. היום אני רוצה לדבר על העיניים בתחום ובכיוון אחר לחלוטין. אז נכון שזה מאוד מאוד חשוב שכשאתם משווקים החוצה, או שאתם מדברים עם אנשים, בדיוק כמו שאני עושה עכשיו בלייב, אני מדבר, וחשוב לי שאנשים יראו אותי, אוקיי? אז קודם כל, רק תכתבו לי פה בצ'אט, גם פה באינסטגרם, גם פה בפייסבוק, שאתם שומעים אותי טוב והכל תקין, מעולה, יופי, כן, שומעים? צצה, מעולה, יופי, אחלה. אז ברוכים הבאים לכל מי שנמצא פה, ולכל מי שיראה את זה בהמשך, וגם מי שרואה את זה ביוטיוב, וגם מי ששומע את זה בפודקאסט שלי, סיפור דרך בעסקים, שזה עולה גם לשמה. והיום באמת רציתי להתמקד בעניין הזה של העיניים. עכשיו, אני לא רופא עיניים, ואומנם יש לי משקפיים מספר לא קטן, אבל בכל זאת, יש היבט מאוד מאוד חשוב בעולם הזה של העיניים, מבחינת השיווק. הרבה אנשים, בכלל בני אדם, אוקיי? בני אדם שאנחנו מדברים איתם, שהם הלקוחות שלנו, הם בעצם צופים בנו כל הזמן, אוקיי? אם הם צופים בלייב, אז הם צופים באופן אקטיבי, אם הם צופים בזה שהם קוראים דברים שאנחנו כותבים, אם זה בסושיאל מדיה שהם מדפדפים בין יוזרים כאלה ואחרים, ואם זה, אם הם קוראים מאמר או כתבה שכתבו עלינו, אז הם עדיין קוראים בעיניים, אבל העיניים זה לא הדבר היחיד, אוקיי? העיניים הם, יש פעם אמר שהעיניים זה חלון למוח, אוקיי? חלון לראש. ובעצם, אם תסתכלו, זה החיבור היחיד שיש ישירות למוח, אוקיי? דרך העיניים זה מגיע ישירות למוח. אנחנו לא בשיעור אנטומיה, אבל אם תיכנסו לעולם האנטומיה של גוף האדם, אז תראו שבאמת העיניים זה חיבור הישיר לאזור הפרונטלי של המוח, ולכן העיניים הם הגישה הישירה למוח. והוויזואליות היא דבר מאוד מאוד חשוב בשיווק. אוקיי, אנשים קונים מרגש ומצדיקים את זה אחרי זה הגיונית. אז הרגש, הדבר הראשון שעולה, זה מה מפעיל לנו את הרגש, מה שאנחנו רואים מפעיל רגש מאוד מאוד חזק. מה שאנחנו שומעים גם מפעיל רגש מאוד מאוד חזק, ואם אנחנו עושים שילוב של ראייה ושמיעה, הרגש הוא הרבה הרבה יותר חזק, ולכן כל העולם היום הולך לתחום הוויזואל, אוקיי? שיש וידאו, יש לייבים, כמו שאנחנו עושים פה בפייסבוק, אינסטגרם, ביוטיוב, יש לזה עוצמות מאוד מאוד חזקות. עכשיו בואו נסיט רגע את העניין הזה מהעיניים עצמם, והראייה, ונתמקד בעניין הזה של שימוש בחושים של בני אדם, אוקיי? כשאנחנו באים לשווק איזה משהו, אז הכותרת שבה אנחנו כותבים, הצבעים שבהם אנחנו משתמשים, זה משהו שמאוד מאוד קשור לעיניים. אני אספר לכם על איזה case study שעשיתי בעצמי, וגם אחרי זה קראתי על זה עוד כמה וכמה מאמרים בחו"ל, על העניין הזה של הכפתורים. לפני שנתיים בערך העברתי שיעור לאיזה קבוצה של בעלי עסקים, על העולם של צבעים בשיווק, אם אתם תכתבו business colors או colors in business, כאילו בגוגל, תמצאו כל מיני מפות שמסבירות מה כל צבע משפיע, כחול זה ביטחון, לבן זה משהו רגוע, שחור זה משהו אצילי יותר, ולכן נגיד אפל, אם תסתכלו, הצבעים שלהם שחור ולבן, איזה צבע לבחור לאתר שלך, איזה צבע לבחור לדף נחיתה שלך, איזה צבע לבחור לכפתור. אז עשיתי ניסוי על עניין הכפתור, והעליתי שני דפי נחיתה, דף נחיתה אחד שמתי כפתור אדום, ודף הנחיתה השני שמתי כפתור ירוק, אוקיי? באופן מובהק, הכפתור הירוק עבד הרבה יותר טוב מהכפתור האדום, עם הערה אחת, אוקיי? הכפתור כשהעליתי את הדף נחיתה, והיה בדף נחיתה שעון עצר כזה שרץ אחורה, שעון שרץ אחורה ומגיע לאפס, אז יותר לחצו על כפתור אדום, אוקיי? כשלא היה שעון, יותר אנשים לחצו על כפתור ירוק. עכשיו, אמרתי, אני אעשה עוד ניסוי קטן, ושיניתי את הצבע של הכפתור לצבע כתום, והצבע הכתום היה הכי הרבה לחיצות, אוקיי? שזה קצת מוזר, כי האדום... אז מה זה הצבעים האלה בכלל?
אדום משדר סכנה, אוקיי? ירוק משדר משהו בטוח. גם שמתי לב שמי שלחץ על הירוק, אחרי זה התגובות לא היו חיוביות. בהמשך, מי שלחץ על האדום היה מאוד מאוד לחוץ, כאילו מתי אני מקבל את התשובה, מתי אני מקבל את זה, מתי אני מקבל גישה, מתי... בלחץ מאוד מאוד גבוה. סליחה, עוד לי פה דם. ומי שלחץ על הכתום, זה כאילו היה בסדר, אוקיי? מאז אני עושה את הכפתורים שלי כתומים, זה ממיר מספיק טוב, בצורה טובה, הכפתור, עוד פעם יש כל מיני דברים מעבר. סתם לדוגמה, דיברתי היום עם, עם מישהי שהתייעצה איתי שיחת ייעוץ, עשיתי שיחת ייעוץ למישהי, כרגע לא לקוחה שלי, לקוחה שלי, למרות שבדרך כלל אני עושה שיחות ייעוץ ללקוחות שלי, שלוקחים ממני תוכנית ייעוץ ל-12 חודשים או ל-6 חודשים וכו', ואחת השאלות שהיא שאלה, היא הראתה לי דף מחירה שלה, דף מחירה בהתחלה התחיל יחסית טוב, והיה קצת עניינים של קפיצה של שורות וכל מיני דברים שהיא צריכה לתקן, ואני מאמין שהיא תתקן את זה כבר היום, או אולי היא כבר תקנה, והיה שם עניין שלי, היא מספרת על עצמה באמצע הדף, אתם לא מעניינים אף אחד, שימו את הסיפור על עצמכם בסוף, רק מי שיגיע עד הסוף שקורא את כל הדף הוא זה שיקרא באמת מי אתם ומה אתם, והדבר הנוסף זה, היא שמה כפתור דק, אוקיי? עכשיו, אחת השאלות הראשונה, השאלה הראשונה ששאלתי אותה, זה, תגידי, כמה, כאילו, קודם כל תגידי לי, האם הדף נחיתה הזה הוא רספונסיבי, האם אני יכול לפתוח אותו במובייל, האם הוא נראה טוב במובייל, האם בדקת את זה? אז קודם כל, דבר מאוד מאוד קריטי, בגלל שאנחנו עובדים עם אנשים שמסתכלים דרך העיניים, כמו שאמרנו, והמטרה שלנו זה להפעיל אצלנו רגש, הם נכנסים דרך הטלפון הנייד, היום הטלפון הנייד זה הכלי העיקרי של אנשים, נכנסים דרך הטלפון הנייד, אם הדף לא רספונסיבי והשורות נחתכות, אנשים יעופו תוך שנייה מהדף שלכם, ואתם הפסדתם ביזנס אמיתי. מה שאני מציע זה לבדוק, קודם כל שהדף יהיה עובד בנייד, ואם הוא לא עובד בנייד, אז סגרו אותו. אל תעבדו על דף שעובד רק על הדסקטופ, זה לא יעיל, זה עושה לכם עבודה כפולה, קחו דפים שעובדים על הנייד. זה דבר אחד. הדבר השני, הסתכלתי על הכפתור, והכפתור הזה היה ממש ממש דק, אוקיי? ואז אמרתי לה משהו שאני רוצה שתשימו לב. אנשים כשמדפדפים, אז הם מדפדפים בשתי אצבעות, אוקיי? או אם הם תופסים את הטלפון ככה, והם מדפדפים, אני לא יכול להראות לכם על הטלפון, כי הוא נמצא פה באינסטגרם, בשידור של אינסטגרם, אבל אין מה לעשות, בסדר? אז תדמיינו שיש לי פה טלפון, אוקיי? ואז הם מדפדפים עם האצבע, אוקיי? ככה. עכשיו, בדרך כלל שאנשים קוראים משהו ומתעמקים בו, הם תופסים את הטלפון ביד אחת, והם מדפדפים עם האגודל, אוקיי? ולכן, הכפתור צריך להיות בעובי של האגודל. אם הכפתור הוא בדק יותר, צריך להניח שהם לחצו על שורות אחרות, וזה לא עבוד להם הכפתור, והם מתעצבנו, הם פשוט יברחו החוצה, אוקיי? אז תשימו לב שהעובי של הכפתור הוא בעובי של האגודל שלכם, הוא אגודל ממוצע של בן אדם מבוגר, ותעשו את הכפתור בגודל הזה, דיברתי איתה על הצבע של הכפתור, ודיברתי איתה על תמונות, אוקיי? בדפי נחיתה, דפי מחירה, דפי נחיתה אנחנו יכולים לשים וידאו, בדפי מחירה, לשים וידאו זה מעיק על הדף, כי אנשים, אנחנו רוצים להוביל אותם למחירה, ואם נשים וידאו, הם יתקעו על הוידאו ויברחו לנו החוצה, אז אנחנו רוצים לשמור אותם במורד הדרך בדף שהתגלשו בהם הגלשה של... של הדף שלנו, השימוש במילה המגלשה זה של ג'ו שוגרמן, קופירייטר אגדי שעדיין קיים, היה אחד התלמידים של גרי אלברט שהוא עוד קופירייטר מאוד מאוד חזק, אבל שוב חשוב מאוד הוויזואליות, אוקיי? אנשים אוהבים תמונות, אנשים אוהבים גרפים, אנשים אוהבים לראות צבעים שונים על הדף, אל תשתגעו בשורה באדום, שורה בירוק, שורה בצהוב, זה זורק את האנשים בחוצה. הטקסט צריך להיות צבוע בצבע אחד. עכשיו, אם אתם זוכרים, בתחילת הלייב הזה, לפני 9.5 דקות, דיברתי על עיניים, נכון? אז אתם צריכים להבין, חשוב, חשוב מאוד להבין, אני לא אומר דווקא אתם, כאילו, בכלל, בעלי עסקים בכלל צריכים להבין, שמאחורי האנשים שמסתכלים על הפוסטים שלכם, מסתכלים על הלייבים שלכם, מסתכלים על זה, יש אנשים, בני אדם, אוקיי, יש להם רגשות, צריך להפעיל את הרגשות האלה, צריך לדבר איתם כבני אדם,
אנחנו, אם אנחנו לא יודעים מי אנחנו מדברים, אם אנחנו לא יודעים מי צופה בנו, אנחנו בבעיה מאוד מאוד קשה, כי אנחנו לא נדע להעביר את המסר כמו שצריך. לדוגמה, אני יודע שצופים בי בעלי עסקים, בדרך כלל בעלי עסקים שהם בעלי עסקים קטנים, שיש בהם בין אחד לשלושה אנשים, גם אם זה בעל עסק שיש לו צוות, נגיד, של ארבעה אנשים, בעל עסק יש אחד, זאת אומרת, הוא המנהיג, ויש לו פרילנסרים שעובדים. זה הקהל שצופה בי, זה הקהל שמתעניין בפאנלים שאני בונה, זה הקהל שבא אחרי זה להיות, הלקוחות שלי בנויים מהקהל הזה, ואני יודע באיזה התמודדויות אנשים מתמודדים בתחילת הדרך, הם מנסים לעלות קמפיינים לבד, ולכן ב-20 ביוני אני עושה וורקשופ פה בתל אביב, שמדבר על תוכנית חדשה שלי שנקראת Target Branding, היא תוכנית אחת מתוך 8 תוכניות בשיטת העקבי שלי, אני מדבר עליה בהמשך השבוע הזה, וגם אחר בשיעור השני של Target Branding, אתם תוכלו להבין קצת יותר במה מדובר, ומי שמגיע זה בעיקר בעלי עסקים שיודעים שהרשתות החברתיות זה הדבר הבא, זה הדבר הבא שקורה כבר עכשיו, הוא כבר עכשיו מניע אנשים, הוא כבר עכשיו קורה, הוא כבר עכשיו עושה דברים, ולכן מאוד מאוד חשוב לקחת חלק בו. כן, כן, אני רואה אנשים עושים לי לייקים, נכון? בהחלט. חשוב להבין שהרשתות החברתיות לא נעלמות, והן רק מתפתחות. הנה, היום לינקדאין הכניסו סוג של בוט שעושה צ'אט אצלם במערכת, שנקרא אינטרקום. וזהו, זהו בגרון לגבי העיניים, לגבי בוטים, לגבי התקדמות, אז סליחה שאני קוטע, אני פשוט צריך לעזוב את המשרד פה, שיהיה לכם אחלה יום, להתראות. תודה רבה שהקשבתם לי, אם יש לכם שאלות, תכתבו לי פה בבקשה, ביי.